שלום וברכה, צופים יקרים. אני רוצה לספר לכם היום סיפור על החפץ חיים שיש בו הרבה מוסר השכל. היה איזה עשיר אחד גדול שהוא שמע על החפץ חיים. מי לא שמע עליו? בזמנם לא היה להם טלפונים, לא היה להם מידע. הם היו שומעים דרך ההלכות שהם מגיעים ממקום למקום, היו שומעים את הפסקי ההלכה, אבל לא יודעים איך הצדיק נראה. אין להם מושג, יכול להיות שהם נתקלים לו ברחוב ובכלל היו שמים לב שזהו, אין להם שום מודעות. הוא החליט שהוא חייב ללכת לראות מי זה החפץ חיים, מי זה רבי ישראל הכהן מרדין, הכהן הגדול הקדוש הזה. הוא באמת לוקח את התרמיל שלו, שם את הבגדים שהוא צריך והולך לכיוון של איפה שהרב גר. הוא עובר את כל הדרכים שהוא צריך, מגיע לעיר רדין, והוא שואל, תגידו לי, איפה גר חפץ חיים? אמרו לו, פה זה שכונה של העשירים, תלך לכיוון שכונת הארגזים. טוב. הוא הולך לכיוון השכונות הפשוטות יותר. אומר, איפה גר חפץ חיים? אמרו לו, פה זה עוד נחשב, אנשים נורמטיביים, פה יש לך עוד בפנים, תראה איפה הבתים שהולכים ליפול, שם הוא גר. חפץ חיים, חשבתי, בטח גר במקום באיזה וילה מפוארת, מגיע לו, לא? בקיצור, הוא הולך ומגיע לשכונה גרועה ביותר, הכל ישן נושן, באמת כמו שהוא אמר, בתים מתים מליפול. והוא מגיע לשכונה הזאת והוא פשוט מזדעזע, הוא לא ראה דברים כאלה. אז הוא שואל, תגידו לי, איפה זה הבית של חפץ חיים? הוא אומר, הבית שהכי הולך ליפול, תיגש לשם, אז זה הבית. הוא באמת ממשיך קצת והוא רואה איזה בית ישן נושן, שהוא ממש פחד להיכנס אליו. הוא עולה מספר מדרגות, מדרגות נאות, הכל זז לו. הוא דופק בדלת בעדינות, הוא מפחד שהדלת ייפול. ומי פותח לו בכבודו ועל עצמו? החפץ חיים פותח דלת, ברוך הבא, ברוך הבא יהודי, ייכנס כבודו, מכניס אותו אליו, מושיב אותו על הכיסא, הכיסא מנגן, כיסא מתנדנד, שר שירים, השולחן מתנדנד, הוא אומר, ריבונו של עולם, מה זה הדבר הזה? אומר לו, הרב, מה כבודו רוצה לשתות, לאכול משהו מהדרך? אומר לו, הרב, אני לא רוצה כלום, אני רוצה לשאול שאלה, תגיד לי, כבוד הרב, מה זה הדבר הזה? מה זה? מה זה? הייתי בטוח, החפץ חיים, אני אבוא, אני אראה אותו באיזה בית מפואר, עם איזה בריכה בחוץ, משהו שיהיה כבוד התורה, מה זה הדבר הזה? מה זה העניות הזאת? אני פשוט מזועזע. חפץ חיים עונה לו בנחת, הוא אומר לו, ואיפה כבודו גר? הוא אומר, רב, אני גר בשוויץ, יש לי בית, הרב, אחוזה, בריכות, משרתים, שדות, פארקים מסביב, הכל, שפע. הוא אומר לו, אבל אני לא רואה עליך, אני רואה תיק. הוא אומר לו, הרב, אני לא צב, אני לא הולך מהבית על הגב. אני עשיתי עכשיו סיבוב, באתי לראות את הרב, בקש ברכה, ואני חוזר לבית שלי. הוא הולך חפץ חיים, יפה, גם אני לא צב, מה שאתה רואה פה, זה תרמיל. אני פה, אני לא יודע מה איתך, אולי אתה נשאר פה הרבה זמן, אני פה 70 שנה, עושה פה סיבוב, חוזר, למעלה, אתה יודע איזה אחוזה יש לי? אני לא מבין, מפלסים ומשרתים, ואל תשאל מה יש לי שם. אותו עשיר הבין את המוסר השכל שהחפץ חיים נתן לו. זה לא העיקר בעולם הזה, שאתה רואה בן אדם, ואתה חושב שהוא מצליח כי יש לו רכב יקר, יש לו בית מפואר, והוא הולך בגדים מכובדים, אתה מעריך אותו, אתה אומר, בואנה, תראה. לא, זה לא העיקר. אדם שיושב ועוסק בתורה, אדם שמנצל את הזמן שלו ויודע שכל שנייה בעולם הזה אתה עושה לך נצח, אתה בונה למעלה. פה בעולם הזה מה שאתה משאיר, אף אחד לא יודע למי זה ילך, לאן זה ילך וכמה זמן זה יהיה אצלך. מסופר על יהודי אחד שבנה בית מפואר בהרצליה הפיתוח. שנים על גבי שנים, היה מיליארדר. הביא את הריצוף מאיטליה, הביא את השטיחים של הבית משוויץ. בקיצור, כל הבית הרכיב אותו ממדינה אחרת. הוא רוצה שיהיה לו את הבית שיוציא את העיניים לכולם. שם כל בית בצבע, אבל הוא חייב להיות המיוחד ביותר. לצערנו, ביום שהיה אמור להיות חנוכת בית, שהוא סיים את הבית לפי כל החלומות שלו, והיו לו הרבה חלומות, באותו יום שהחברים שלו היו צריכים להגיע לבית, לשמוח איתו, לעשות לחיים לרגע חנוכת בית, הם באו לבית, אבל היה שלט על הדלת של הבית שלו שהוא נפטר בצער רב. ביום של החנוכת בית הוא נפטר. הלך לעולמו. השקיע את כל החיים שלו, הסתובב בכל העולם, ישב עם כל המעצבים בשביל להביא את הדבר היפה ביותר, והוא בנה אותו. אבל לא בשבילו. לפעמים אדם יכול להרוץ אחרי תאוות. יש לו חלומות, יש לו כל מיני שאיפות, והוא חייב להגיע אליהם. מי אמר שזה טוב לך? לפעמים אתה יכול לעבוד בשביל משהו והוא ילך למישהו אחר. הדבר היחיד שנשאר לאדם מהעולם הזה זה רק מצוות. תורה, מעשים טובים, חסד זה שלך לנצח. אף אחד לא יכול לגעת שלך את זה. תאוות, כל מיני דברים, צריך אותם, צריך את הגשמיות.
אבל שזה לא יהיה עיקר. כשאתה רואה בן אדם שנוסע עם רכב של מיליון שקל, אין לך מה להתגאות, ויכול להיות שהוא מקבל את העולם הזה, את העולם הבא שלו פה בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה את השכר למעלה, הוא אומר, קח, אתה לא יכול לדעת. אנחנו צריכים לדעת לנצל את הזמן שלנו, לא לקנות באף אחד, לדעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו זה הכי טוב בשבילנו, ועם הכלים הללו אנחנו צריכים לדעת לעמול בשבילנו עולם הבא. חזקו ומצאו.